إسرائيل بتتكلم بشكل علني إن في تنسيق مع أمريكا والدول العربية الشقيقة למואגת الضربة المنتظرة من איראן וחולפאיה. מאוד, לוקח כך מתברר גם לציר הרשע הזה זמן להתארגן ולהחליט כיצד לפעול. ישראל יחד עם עוד שורה של מדינות עוקבת דרוכה בהקשר הזה. כבר עכשיו אפשר לראות לפחות שני הישגים: ביטול הטיסות הנרחב שאנחנו רואים וחוסר הוודאות בו נמצאת החברה הישראלית. מבחינת מערכת הביטחון כולה, כוננות שיא ודריכות עליונה, כולל שיתופי פעולה אזוריים יחד עם ארצות הברית, מדינות במפרץ, מדינות שכנות, כדי לתת מענה גם בגילוי וגם ביירוט עוד לפני שזה מתקרב בכלל לשטח ישראל. حلف واضح وجلي. بقول لك الطوفان جرف فيما جرف ما تبقى مما يستر هؤلاء. إذا كان لسه باقي حاجة بتسترهم. نير دافوري الصحفي الاستخباراتي: طائرات جميع الدول المتحالفة مع إسرائيل تستعد لمواجهة الهجمة الإيرانية، وهو صادق. ארצות הברית פורסת ביומיים האחרונים ספינות מלחמה נושאות מטוסים גם בים האדום, גם בים התיכון, בדיוק לשם כך. מטוסי קרב של כל השותפות הללו של הקואליציה שמפטרלים בשמיים כדי לגלות וגם ליירט ככל שידרש. בישראל התקיימו ביממה האחרונה דיונים כיצד להגיב לתגובה או לפעולה כזו של איראן וחיזבאללה, עם מוכנות או עד כדי מוכנות גם לכניסה למלחמה כוללת בהקשר הזה. אלה הם ימים קשים, ברור שיש כאן חוסר ודאות. אם יהיה שינוי בהנחיות לציבור זה יימסר מיד. قال لك دي أيام صعبة ومش واضحة عشان نواجه كلنا مع أشقائنا العرب حلف الشر. أشقاء العرب بص تشعر إن لو حد جه اغتصابه محدش بيرد. يعني بص لو حد راح اغتصابه دلوقتي مش هيطلع بيان ولا بص كله إيه نايم تحت الطاولة. نير دافوري الصحفي الاستخباراتي ما جابش جديد.